שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. פעם נעסוק בשידור RSS מתוך אגרון מונחים. כל עדכון באגרון ישדר עדכון או דיווח RSS לקורא ה-RSS שלי, וכך אוכל להיות מעודכן בכל הפריטים החדשים אשר מתווספים לאגרון, הן כתלמיד והן כמרצה. נבחר פעילות אגרון, זו הפעילות, מושגי תקשוב. שימו לב, אני עובר למצב של עדכון ובוחר עדכון של מונחים, 5 מונחים אחרונים, לשמור את השינויים והציגו את העדכון. כעת נוסף סמל RSS בראש הפעילות, קליק על סמל RSS, יעביר אותי לדף מיוחד בו ניתן לראות את הקישור. זה הקישור אותו העתיק לתוכנת RSS, קורא RSS כלשהו, בו אני אוהב להשתמש. או לחילופין, כמו במקרה שלי, אני משתמש בשירות גוגל רידר, שהיא למעשה תוכנת RSS מקוונת, אשר מרכזת את כל האזנות ה-RSS שבחרתי לעקוב אחריהם ולקבל מהן דיווחים. אני מקליק על גוגל רידר, והקישור נוסף בצורה אוטומטית לקישורים שלי לכל האתרים בהם אני צופה או מקבל מהם עדכונים. שימו לב, בפעם הראשונה שתבצעו זאת תקבלו שגיאה, כיוון שטרם שודרו עדכונים מתוך רכיב אגרון המונחים. במסגרת זמן של 10 דקות בערך השגיאה תימחק, וקליק על הרפרש אולי יוכל לעזור לה, לא, עדיין לא, יתחילו להופיע כל הפריטים, כל העדכונים מתוך הקורס שלכם, מתוך הפעילות אגרון המונחים אשר נמצאת בתוך הקורס שלכם. אני חוזר לקורס עצמו. כך מוסיפים מעקב RSS, אזנות RSS לקורא ה-RSS שלכם, מתוך פעילות שהיא אגרון מונחים בקורס של מערכת מודל. בברכה ובהצלחה.